תראו את הכלב החדש שלנו, קוראים לו ניקו, והוא הגיע ממש היום. הלכנו איתו לטיול, ועכשיו אנחנו מביאים לו לאכול. תראו איזה קראנץ'. תראו איזה קראנצ'י. זה מתוקי, מתוק. תראו, הוא אוכל. נביא לו את המים. תראו איזה קראנץ'. זה מתוקי. הוא בן 10 חודשים ויש לו גרב. יש לו גרב. זה לא בדיוק גרב, זה פשוט ככה הוא נולד. רצינו לקחת בקט, אבל בסוף לקחנו בן, הוא באמת מה זה שובב. עכשיו הוא אוכל, אבל